היה רבנו הקדוש, עליו השלום, פטירה שלו חלה מוצאי שבת זה. הוא רבי יהודה הנשיא. זכותו תעמוד לאן, וכל ישראל חיפר שישה סדרי משנה. כותב הרמה מפנו, מביא בשם פעני הכרזה. ראיתי את זה גם במצד שימורים של הגאון הקדוש בנתן שפירה. כותב דע שרבנו הקדוש היה נשמת מתושלח. ומתושלח ידוע, כך מובא במדרש, שהיה לומד בעל פה 700 סדרי משנה. אנחנו יש לנו 6 סדרי משנה. מי שבקי בהם נקרא הגאון. למה? אומר הגאון חידה בספרו ברכי יוסף, סימן רש, מם ה' להלכות לימוד תורה. מביא שם על כל המסכתות, איזה עניינים יפים, מתוקים. אז אחד הדברים שהוא כותב שם, כותב גאון כמה יוצא, ג' א', ו' 10, ונון 50, יחד 60. לומר לך, מי שבקי ב-60 מסכתות של המשניות, יקרא גאון. אז ככה היו בזמן הגאונים, גם עקרו להם גאונים, שהיו בקיאים בכל המשניות. אז לכן היה נקרא גאון. עכשיו, זה מה שנשאר לנו שארית הפריטה. הגמרא אומרת, היה יהודה בן תימא, היה דורש 700 סדרי משנה. לנו אין לנו אלא 6. אז זה היה בזמן מתושלח. מתושלח היה לו כבר את כל המשניות האלה. היה לומד אותם בעל פה, כי זה התורה של בעל פה. מה שר את זה לשם ועבר? אחרי זה משם עבר, יעקב אבינו, כבר היה, ויקץ יעקב משנתו, אומרת הגמרא, ממשנתו. כל הזמן היה לומד משניות. מאשר שמנה לחמו, מאשר משנה לחמו. אשר כל הזמן לומד משניות. ורב חידה עליו השלום, הוא בעל המאמר, הרבה שואלים איפה המקור. בספרו מדבר קדמות כותב הרב חידה, שמי שלומד משניות ויודע אותם כמו שצריך, אשר יושב בפתח גן עדן, אומר, זה תכניס אותו, עד הטבענה, עד המנדיאנה. זה מי שלנו זה. הוא יודע משניות. השמד המשנה, אותיות נשמה גם. אז זה אותה, מנשה, שמנה. משנה, כולם אותם אותיות. מנון שלה, תשנה אותם, תהפוך, משנה את העתים, מחליף את הזמנים. זה יוצא משנה, זה המעלה של המשנה. מה פירוש משנה? הלכה. שיודע הלכה ברורה, פסוקה. יודע את המשנה, ויש מחלוקת במשנה, אבל הלכה כמו מי. פעמים רבי יוסי הגלילי אומר ככה, במי אומר ככה, חכמים אומרים כך. צריך לדעת את הכללים, ואז הוא יודע. סבא רבנו הקדוש עליו השלום, הוא היה כל ימיו, בחומר המדרש, היה מתפלל ומבקש על הגלות ועל השכינה, היה מצטער. לכן בירושלמי מובא, שביום שרבנו הקדוש היה צוחק, הייתה באה פורענות לעולם שבשמו. היה קורה איזה אסון. למה? בפני שרבנו הקדוש כל ימיו היה דואג ומצר על השכינה הקדושה שנמצאת בגלות ועל ישראל עד מתי הם בגלות. כי הוא נולד אחרי החורבן, 52 שנה אחרי שנחרב את המקדש. את המקדש נחרב בג' אלפים, בית אלפים, סליחה, תתקח. בתתקח תפה נהרג רבי עקיבא בן יוסף ביום הכיפורים. בו ברגע שיצאה נשמתו של רבי עקיבא, ירדה נשמתו של רבנו הקדוש. לא טוב רגע. אזרח השמש ובא השמש. ואז הוא אחרי זה העמיד וכתב את כל המשניות כולם, וכתב אותם, מתי נפתח? ביום שישי היה. 15 לחודש כסלו, מה שמובא בגמרא. ואז כל ישראל באו מכל הערים, הוא היה בציפורי. זאת ציפורי של היום, אותה ציפורי. וכל הערים באו להלוויה שלו, וכולם נכנסו שם בתוך הלוויה. אלפים ורבבות, שהיו אוהבים אותו אהבה עזה מאוד, כי הוא אהב את ישראל, והיה דואג לכל קהילה וקהילה, כל יישוב ויישוב, שלכל אחד יהיה לו מקום ללמוד תורה ולעסוק בה, וכל זה, בוא, יש מקום, בוא, יש כאן. אז כך היה רבנו הקדוש עליו השלום, ולא רק זה, הגמרא אומרת שגם כאשר היה חס ושלום, בצורת, רעב,
מחסור, אוכל, מזון, הוא היה מפרנס. וזה נשיא של ישראל. דואג לעם ישראל, דואג לרעבים, ניתן לכם לרעבים. דואג לכל המסכנים. מה אומר, אפילו היה מרחם אפילו על חתולים, על גורים של חתולים, היה אומר לשפחתו, והחמר על כל מעשה. כל זה, ככה היה, רבנו הקדוש. אז ליוו אותו, כל ישראל. והיה יום שישי, מה יהיה עכשיו? עכשיו, לוויה ענקית, מי יודע, אולי היום מיליון, 2 מיליון איש, מי יודע כמה. היו אז קהילה גדולה בארץ ישראל, קהל עצום. והיה אחד מישראל שלא היה בלוויה שלו. ופה בירושלים בעוונות הייתה חריבה. כל היהודים איפה היו? בגליל, או המערבי, או, או הצפוני, או המזרחי. אזור טבריה, עפולה, כל האזורים האלה, שם היו היהודים. משם באו כולם לציפור. אז היה דוחק גדול, לוויה ענקית. חיכו עד שקברו אותו, והשמש עמדה, יום השישי. עכשיו כבר צריך לחזור הביתה. הקטה להם השמש ביום שישי, עד שכל אחד שב לביתו. שבו לביתו, כל אחד הצליח לשים, הגמרא אומרת איזה קומקום, הכוונה איזה סיר, סירון, סיר, לא משנה, סיר גדול, קטן, כל אחד מה שאוהב. שם שם איזה חתיכת עוף, בשר, דג, משהו, חימם, שם על הגחלים. איך שסיים האחרון בישראל? שקעה השמש. התפללו ערבית, עשו קידוש, ישו לאכול. גמרו לאכול חצי שעה, זרחה השמש. זאת אומרת, היה לילה, הם סיימו מתי קיבלו שבת בשעה 4 לפנות בוקר. 4, עכשיו תגיד לו, 4, 5 זה שעלות השעה, בוא נגיד עד 5. עד 5 בבוקר הם היו עדיין בחול, כאילו חול. אבל לפי השעון זה כבר זה. היה בוקר, פעלו שחרית, כולם אמרו, איבא אבוי, חיללנו שבת, כסיבורים העם שחיללו שבת, יצאה בת קול ואמרה להם, כל מן דאבה בהשקפתי דרבי מזומן לחיי העולם הבא. כל מי שהשתתף בהלוויה של רבנו הקדוש, לא נקרא מחלל שבת. כי השמש הייתה, קדוש ברוך הוא השאיר את השמש. ואחרי זה היה 12 שעות יום, זהו, לא יותר. רגיל, עכשיו מאז היה זמן רגיל. היה הגמרא אומרת, כובש אחד שכל יום היה בא לשרת אותו, את רבנו הקדוש. כל יום, באותו יום שישי לא הגיע, על המזל שלו. ורבנו הקדוש נפטר, הרי הוא היה עדיין רבנו הקדוש בהכרה. הגמרא אומרת, היה כל רגע מסכן, יוצא ונכנס לשירותים, חוץ מכבודכם, וסובל כאבים, וצער גדול. וחכמי ישראל היו יושבים ומתפללים שלא ימות. שפחתו הייתה צדקת, המתה דרבי. ואתה אומרת, יפונו של עולם, רביונים מבקשים את רבי, תחתונים מבקשים את רבי. היא רצון שיחופו תחתונים את העליונים. אחרי שראתה שהוא סובל, והוא בצער גדול, וזה לא עסק, שהוא נשאר בחיים, וזה חיים אלה חיים של צער, עלתה לאמרה, היא רצון שיחופו עליונים את התחתונים. אבל עדיין מתפללים לפני ישראל. לקחה הקד מראש הגג ונפצה אותו, נהיה רועש גדול, הפסיקו לרגע אחת את הלימוד ונח נפשד את הגג. שלחו את בר כפרה לשאול מה קורה שם בחדר. אבל הם לפני זה אמרו, כל מי שאומר רבי נפטר ידקר בחרב. לא ימות רבי, אנחנו לא ניתן שהוא ימות. כך גזרו חכמים. אז הוא חזר בכפרה, מה יגיד להם נפטר? קראה. לגלימתי, קרא את הגלימה שלו והדרה לקרא לאחורי. פשט, רצה להגיד שגם מי שמאחורה יראה, גם מי שמקדימה יראה. אבל המפרשים כתבו, רמז להם, עכשיו אנחנו לא מרגישים את החיסרון. יבואו ימים, עוד שנה, שנתיים, 10 שנים, אז יהיה לנו איזו שאלה, תהיה איזה בעיה, תהיה איזה דבר, נרצה לדעת מה עושים, איך עושים. אין לנו את רבי, אחורה, זאת אומרת, לא עכשיו, לא תמיד מרגישים את הכאב מיידית. שאלו אותו, נח נפשי דרבי, אמר לו, אתם, אתון כאמריתו, ענה לה כאמנה, אתם אומרים, אני לא אמרתי. ואז מיד קמו והתחילו להתעסק בו, זה זכותו תגן עלינו, זו רבינו הקדוש, נקרא חי, תראה מה זכה, כתב את כל המשניות, דור שביעי להלל,
בין החבר עד עבד הזקן. וזכה, ועד היום תורתו מגן לנו. והוא רואה מה הקשר, אומר רבנו ארי, הוא נגלגולו של יעקב אבינו. וכן אמר רבי יהודה הנשיא, אומר רבנו ארי בספר שער הגלגולים, הנשיא ראשי תיבות הוא ניצוץ של יעקב אבינו. גם רבי אברהם אזולאי מביא את זה בספרו חסד אברהם, גם רבי יעקב צמח, ועוד. זה המקור דברי רבנו ארי על המשל. אז זה וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו. שם מובא במדרש גם על הפרשה הזאת, שיום אחד רבי שלח מכתב איגרת למלך של רומא, וכתב לו למלכה רבה דרומי, מלך הגדול, עצום, מי יודע עוד מה, של רומי, אומר לו, עדה, כך וכך, מני עבדך יהודה, ממני עבדך יהודה. אמרו לו, תלמידיו רבנו, כך מרזים את התורה, לא, אתה מוותר על עצמך, אתה ענבטן, ידוע, היה ענב גדול רבנו הקדוש. אבל אתה, על כבוד עם ישראל, ככה אתה מוחד. אמר להם, לכי, טוב אני מיעקב אבי, שאמר, הנה יש אלוהה, לאדוני לעשיו, כה אמר, עבדך יעקב, למדתי ממנו. אז מה הקשר? כי הוא אותה נשמה. למד ממנו לומר, עבדך יעקב. אז עכשיו הוא היה כל ימיו, היה מתפלל, מתי יבוא הגאולה? רבי יהודה הנשיא אז, רבי יהודה הנשיא היה אחרי רבי שמעון, הוא ראה אותו, הוא היה בזמן רבי שמעון, כי הוא היה חבר, רבי יהודה הנשיא חברו של רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי. פעם אחד רבי היה קורא בתורה עם התלמידים שלו, והיה מפרש להם את התורה, אומר להם משניות, הלכות, תוספתות, פלפולים, קושיות ותירוצים. הגיע לפסוק, מצא לך ומצאוך, כל הדברים האלה באחרית הימים, שבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, כן, רחום אדוני אלוהיך, לרפך ולהשחיתך, לא ישכח לרית אבותיך שנשבע להם. אמר רבינו הקדוש לתלמידים, תראו, בצר לך אלא חוצר לנו, צאו לך כל הדברים האלה, קרה לנו הכל. כמה צרות, גם היה צרות, סופר בגמרא בירושלמי, יום אחד היה רבינו הקדוש יושב ולומד עם התלמידים שלו, יצא לדרך, טוב, ראה שם איזה אבן אחת, חצי לא, אבן זה מחרס, לבנה מחרס, באמצע הדרך, גלגל אותה, אז תצא, מפריע, אנשים עוברים, כואב להתקל, התגלגלה, התגלגלה, חזרה עוד פעם באמצע הדרך, כמה מטרים קדימה. הלך אחריה עוד פעם רבנו הקדוש בעצמו, דלה ביתה ברגל, התגלגלה, התגלגלה, עוד פעם חזרה לאיזה מקום. פעם שלישית, ואז היא התגלגלה, אמר די, תעשו את זה, כנראה מהשמיים רוצים שזה יישאר פה. עלה לראש ההר, ללמוד עם תלמידים, לא עבר דקה אחת, הגיע בלדר מרומא, בידו גזרות, גזרות על ישראל. הגיע ללבנה הזאת, נתקל בה, ישר על הראש שלו, הקסדה נכנסה בראש, פוצץ לו המוח, עד עכשיו לא אספו שם את הזקה, עוד לא הגיע לשם. וזה, וכל, אז היה להם שם חוק, שאם שלחו מישהו עם הגזרה והוא מת, אז הגזרה מתבטלת. אז ככה, אמר להם, אתם רואים, רבנו הקדוש, ראינו, אפילו זה האבן הזאת, הלבנה הזאת, שלחו אותה בשמיים, בשביל לא בחינם, עומדת פה בשביל הכל. אבל לא שעכשיו אם אדם רואה אבן לא יזיז אותה, צריך להזיז. אבל יש סליחות. אז הוא אמר, מה, כל הצרות האלה התקיימו בנו, עד מתי אנחנו בצער? מיד אליהו הנביא הגיע אליו, אליהו הנביא כל יום הוא בא בגמרא במציאה, היה מבקר בישיבה של רבנו הקדוש, שם הסיפור עם רבי אליהו בנם. אמרנו רבי אליהו, רבנו, ומה יקרה סיכמור, מה כבודו עוסק, מה לא הנה, פסוק הזה והזה. אמר לו חייך רבי עכשיו, הרגע הזה, הקדוש ברוך הוא היה עוסק פסוק הזה. למה? מה שאנחנו לומדים פה, הקדוש ברוך הוא לומד למעלה. אמר לו, נו, ומה התשובה אבל? אני שואל, מתי? אומר הקדוש ברוך הוא קרא למיכאל, אמר אפוטרופסת ישראל, הוא טוען טענות סניגור של ישראל, שיבוא יגיד. בא מיכאל, התחיל לטעון, כן, ישראל צדיקים, אמר, טוב, נביא את צמחמם, הוא הסניגור הגדול של הנוצרים, הרומא, של אובמה וכל הג'מאעה שם, שיבוא. ואז זה התחיל לצעוק, להגיד, נכון, אתה אמרת כך, אבל אתה אמרת עד שישוב בתשובה.
הוא ממשיך ואומר, אבל עכשיו הם עדיין כולם רשעים. הקדוש ברוך הוא, חמתו בערבו, איך אתה אומר על ישראל כולם רשעים? יש רבנו הקדוש למטה, ועוד ישראל כולם רשעים, אני לא יחס לדבר על הבנים שלי. ואתה ורבנו הקדוש פה למטה בעולם הזה, מיד רץ אחריו וברח 400 פרסה, 1,600 קילומטר, פלוני, ברח מהקדוש ברוך הוא, לא התקרב, צו הרחקה קיבל. ואחרי זה אמר הקדוש ברוך הוא למיכאל, היה מלכה לספיל לספד הכרה, אתה צריך להגיד סוף הפסוק, אל רחום, השם אלוהיך לא ירפך ולא ישחיתך. אבל מה, הייתה איזה שעה זמן שראוי לגאולה, אבל לא הסתדר, מה לעשות, בעבודות הרבים. אמר דניאל, ביום ההוא יעמוד צריכם, יעמוד השר שלנו, מי זה השר שלנו? מיכאל, אבל אנחנו לא נשארנו ביצרים, והכוונה שהוא אומר סניגוריה. בזכות מה? מה אומרת, אומר הפסוק, אני מדבר בצדקה רב להושיע. לעתיד לבוא שיהיה היום הגורלי. איפה, מה קורה, מה, איפה, מה עושים הלאה, אין. הם גאים תי, אין. או ימינה, או שמאלה, או גן עדן, או גיהנם. כל הגויים שמה, כל היהודים, בגן עדן. עכשיו הוא יבוא, יצעק, רמה, יבוא למיכאל, יגיד, צדוקה. צדקה, בזכות הצדקה שישראל עושים. גויים גם עושים צדקה, לא עושים לשם שמיים. חסד, לאומים, חטאת. ישראל עושים צדקה לשם שמיים. שנאמר, אני מדבר לצדקה, רק להושיע. לכן הפסוק אומר, ציון במשפט ייפדה, ושווה לצדקה. אז השם יעזור לנו שבקרוב יעמוד עכשיו בנו הקדוש בשמיים, להתפלל עלינו, שיציל אותנו מהגלות הקשה הזאת. והארוכה די לנו בה.